להיות סקלי בדקה פינגר, בדיוק כמו אמא שלך. פולין, 1942. לא אשכח את היום שבו התחילו הנאצים לחסל את הגטו. אני שמעת אותם מתקרבים. הם מגרשים את היהודים בכוח. אבא לא יצא מהמחבור. החיות התנפלו עלינו. ציפורלה קודחת מחום. החלפתי שתי פרוסות לחם בתפוח בשביל ציפורלה. אני עוזבת אותה. כאילו אותנו. אני שומעת קולות מתקרבות.